יודעים שהייתי המעריצה מספר 1 שלך. הרשית לי להצטרף אליך לחלק משגרת עבודתך, שאף פעם לא הייתה שגרתית. להצהרות, להפגנות, לפגישות, לכנסת. בהתחלה על הכתפיים וגם על הידיים, ואחר כך פשוט הזמנת אותי להציץ לתוך מה שהיה נראה לי מובן מאליו, והיום אני מבינה כמה זה נדיר. אבא, אתה היית מהיחידים שמסוגלים להפוך רעיון, חלום, למציאות חיה ונושמת. לא היה דבר שהוא בלתי אפשרי. וחלומותיך, חזונך, מעולם לא היה אישי ופרטי, אלא למען הכלל, למען אריאל ולמען ישראל כולה. הייתה בך כריזמה אדירה, קסם אישי ויכולת מופלאה לדבר עם כל אחד בכל מצב. אף פעם לא כתבת את נאומך, תמיד דיברת מהלב ישר. היית לי יועץ ומכוון, מורה דרך, אדם חכם שתמיד מפשט את מה שחשבתי כמסובך וכבלתי פתיר. הייתה לך היכולת הנדירה לראות ולנתח מצבים מורכבים ולצאת מהם עם דרכי פעולה שהותאמו למצבים המשתנים. כל זה כדי להמשיך ולהגשים את חזונך. אני חושבת שמעבר לאופטימיות שתמיד אפיינה אותך, דרושה לכך יצירתיות רבה וגמישות מחשבתית, ולפעמים גם איזו מין תמימות ילדית שהייתה לך בשפע. למדתי ממך כל כך הרבה, והלוואי שאצליח לממש חלק מהדברים שלך היו כל כך טבעיים. לפני כמה חודשים שוחחנו ואמרתי שמשום מה אין לי כוח לכל הפוליטיקה, ואני מרגישה צורך להיות רק עם המשפחה שלי. להפתעתי אמרת לי מיד, זה בדיוק מה שאת צריכה לעשות. את אימא, תגדלי את הילדים ונחת, תתרכזי בזה. זו המשימה שלך עכשיו. יש אנשים אחרים שידאגו ברמה הלאומית. ואני ידעתי שאתה אחד מהם, והידיעה הזו תמיד הרגיעה אותי. הייתה לי הזכות לגדול לצדך אבא, לראות אדם שנהנה ואוהב את עבודתו. ניצחת בכל כך הרבה מאבקים בחייך, ואף פעם לא הרגת אותנו במשחק הפוליטי. גם במאבק האחרון עם הסרטן, כשהגוף כבר לא יכול היה לשאת עוד, הנפש נותרה איתנה. אבא, למדתי ממך מהו אומץ לב, למדתי ממך לחלום ולהעיז, למדתי ממך לאהוב ולהקדיש לאחר, למדתי ממך שלראות טוב ולעשות טוב זה להרגיש טוב. אתה אדם אמיץ, ישר וישיר, אדם גדול שעשה מעשים גדולים, ואתה אבא שלי.